כזה, איפה הרפלקציה העצמית? כאילו, מה, לאן הגענו במהלך ה-70 שנה האלה? לפערים עצומים בין מיעוט של הגמוניה מאוד מאוד עשירה, מדושנת, לבין הרוב שכל כך הרבה קהילות חיות בעוני ובחוסר מוביליות חברתית, השכלתית, גיאוגרפית וכולי. אז אני אומרת, דווקא 70 שנה למדינת ישראל הייתי לוקחת את זה לחשבון נפש. לראות, לא להוציא כל כך הרבה כסף בשביל לחגוג מה כן השגנו. קודם כל לחשוב מה עוד צריך להשיג ומה צריך לתקן. איזה תיקון עולם צריך לעשות. אז זה בעיניי מאוד מאוד חשוב.